שלום, מה שמך? מה התחום שאתה עוסק בו ומה... כיף להיות כדורגלן? באיזה קבוצה אתה רוצה להיות? כן? מה הדבר הכי אהוב עליך בכדורגל? מה המסירות, ההתמקדות, האימונים? אופציות, סבא. זה כיף לתת בעיטה, להרחיק את השער, להרגיש את האוהדים צועקים איזה גול! כן? זה כיף מאוד! איזה גול! בסדר? טוב, יש לנו עוד לשאול אותך כיף בכדורגל, מה בדיוק, כאילו חוץ מבעיטות, מה מאמן עוזר לכם, מה הוא עושה באמת? כן? טוב, תודה לך.